הילדים וההורים פה אחד ממש הרגישו שזה היה שדרוג נוסף לתוכנית שהגשנו השנה לגן. תמיד השקענו נורא בטחינה, בתחנות הזה, והוספנו מלא תבלינים, והבן שלי איתי אף פעם לא נגע בזה, ואז הוא חזר מהפעילות שלכם, והוא אמר, אני כל כך אוהב טחינה, אני כל כך אוהב טחינה. הבן שלי מת על דברים מתוקים, אבל מבחינתו זה היה מאוד מאוד שווה שאנחנו נביא מלא דברים טעימים, פירות וירקות למסיבה, כי זה נחשב יותר טוב ובריא ומחזק אותו. פה יש לנו את הכוח ואת הפריבילגיה של קבוצה, וזה כוח אדיר, ואין הרבה גנים שמקבלים את המערך הקבוצתי הזה. הבת שלי למדה לשיר ולרקוד על פירות וירקות, ובכלל משחקים וחוויות סביב אוכל. היא למדה גם להכין לבד סנדוויצ'ים בריאים, ובאופן כללי שאוכל זה דבר טעים ובריא ושגרתי ושגרת חיים, וזה כיף.